היום נדבר על פוקוס. מה צריך לעשות כדי להצליח להתפקס על מנת להרוויח יותר כסף? כי פוקוס ומיקוד מביא תוצאה של כסף, בעזרת השם כמובן. אם מתפזרים, התוצאה היא עלובה. כי אם נותנים פוקוס על כל דבר ככה ברמה קטנה, המאה אחוז מתחלק לכמה, התוצאה תהיה עלובה. אבל אם נותנים פוקוס ומיקוד, התוצאה גבוהה. כאן פנינה סורסקי, מומחית להכוונה וייעוץ תודעתי ועסקי. אני עוזרת לעסקים שרוצים לגדול, איך לפעול נכון, ממוקד ומדויק. אז הפעם הטיפ שלי מדבר על הפוקוס. מה שצריך לעשות זה כאשר יש תוכנית יעדים וחתכנו אותה לשנה, חצי שנה, חודש, שבוע ויום, ממש לרשום על דף מהם שלושת הפעולות המדויקות שאותם אנחנו רוצים לעשות היום כדי שיקדמו אותנו למטרה. מה זה אומר? קודם כל אנחנו רושמים את המטרה שלנו להיום. מה אנחנו רוצים להרוויח ולהרגיש שהשגנו בסוף היום. ואז רושמים את שלושת הפעולות העיקריות שמקדמות למטרה הזו. ואם רואים שהמחשבה נודדת, אז חוזרים בחזרה. איפה הדף שלי? איפה מה שכתבתי? ישר אני הולכת למטרה ולמשימות שכתבתי. שומרים על הפוקוס. לזכור את זה ולדעת שפוקוס זה הקסם. אני יוצאת מנקודת הנחה שהטיפ הזה פוגש את מי שכבר יצר לעצמו מוצר פרמיום, שכבר יש לו מוצר שהוא מוכר בהרבה כסף ומביא לו תוצאה גבוהה, ושיודע את מיומנות השיווק, ושכמובן מיומן במיומנות המחירה. כי זה הסוד. מי שלא צריך לעבור תהליך כזה. אפשר לעקוב אחריי בטיפים האחרים, או להיכנס לתהליך, או להשאיר פה פרטים, ונדבר בשיחת ייעוץ או באחד מהסדנאות שלי. אז אני מזמינה אתכם לעקוב, ומזמינה אתכם פשוט ליצור לעצמכם פעילויות עם פוקוס יומי ושבועי על פי טופס. יש לי גם קובץ כזה מיוחד שמדבר על מיקוד במשימות היומיות. מי שרוצה יכול לשלוח לי הודעה ולקבל את הטופס הזה. בהצלחה!